חדש, ספר חדש, ספר שמות, ספר הגאולה, שכאן למעשה סיימנו את ספר בראשית, ספר האמונה, ספר הישר, ששם כתובים אותם ישרים שהם ישרים של העולם, שזה אבות הקדושים. הנה אנחנו עכשיו נכנסים לתקופה חדשה בעם ישראל, תקופה של שיעבוד, תקופה של צרות, תקופה קשה, לא פשוט. עם ישראל נכנס לנעליים חדשות שהוא לא מכיר אותם בכלל. עם שלם נכנס לשיעבוד, זה לא בדיחה, חתיכת קטע. איך מתמודדים עם שיעבוד? איך מתמודדים עם קשיים? איך מתמודדים עם הסתר פנים לכאורה, שנראה כ... מה הולך כאן? מה הולך כאן? הם רגילים להיות עם אברהם, עם יעקב אבינו, וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא. אין, אין כבר, זהו, לבד. הרגשה של תסכול ממלאת את כל חלל הבטן שלנו. הרגשה לא פשוטה. איך מתמודדים עם זה? אלמלא שהקדוש ברוך הוא שולח את משה ואהרון, שהם המעודדים והם המעוררים את עם ישראל להתרומם למעלה מן החומר, מעבודה קשה, מהחומר והלבנים. על זה נאמר, לולא השם שהיה לנו, אמר לישראל, לולא השם שהיה לנו, מקום עלינו אדם, לא היה לנו תקומה. אבל רבותיי, זה בדיוק דומה לכל הדורות כולם, תדעו לכם, שם זה היה שיעבוד של גוף ונפש. אבל יש זמנים של שיעבוד נפש וגוף, כמו הדורות שלנו, שגם משתבח שמו ותעלה לעד, אנשים לפעמים מסתכלים ואומרים, הנה, מאין יבוא עזרי? איפה פתח מילות? המדרש אומר על הפסוק, קץ שם לחושך. על הפסוק, אצל יוסף הצדיק, באים מקץ שנתיים ימים, עד ההוא דכתיב, קץ שם לחושך. שלכל חושך יש איזה קץ, יש סוף. האדם רואה את החושך, אבל לא מבינים שבסוף המנהרה יש איזה נקודת אור. יש אור בקצה המנהרה. זה נראה מנהרה שרחורה לא נגמרת, ההתחלה שלה נראה, אבל סופה לא נראה. נראה כאילו, וואו, זהו, לנצח. אבל זה לא נצח. כי לא לנצח הריב, ולא, כי לא לעולם, כי לא לנצח הריב, ולא לעולם, לעולם הקצוף. יש לכל דבר את הזמן, את נקודת הסיום שלו. אחת הבעיות הכי נוראיות בעולם, רבותיי, זה ייאוש. אין דבר יותר נורא וגרוע לאדם עצמו ולסביבה שלו מייאוש. אתם יודעים, בר מינן במשפחה שאבא חלילה נפל לדיכאון, זה אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות עלי אדמות. בן אדם במיטה לא זז, לא מתקשר. מכאן זה רק אותי בר מינן רק לרדת. אדם מיואש זה האדם הכי מסכן עלי אדמות, הכי גמור. אין מי לדבר בכלל. אדם יכול להיות פצוע גופנית, כמה שלא יהיה פצוע גופנית, הוא יכול להתרומם. הרמב״ם כותב, יכולים להיות, כך כותב הרמב״ם, תקשיבו למילים, יכולים להיות שני רופאים, שני חולים, בר מינן. שניהם שוכבים אחד ליד השני במיטה בבית החולים. האחד, הגוף שלו חסון. אתה רואה ג'לוב, אבל הוא חולה. והשני, כולו בנוי על וריד, מצומק, יבש היה כעץ. אתה מסתכל, אתה יכול ללמוד עליו גוף האדם, ככה. חלש. שניהם חולים. אומר הרמב״ם, דע לך. מי שהולך ומעודד את החולה, ונותן לו כוח, ומעודד אותו, ומברך אותו, ומחזיר לו את מה שנקרא את הרוח למפרזים, זה חסד שאין כמותו. אומר הרמב״ם, למה? דע לך. יכול להיות האדם הזה הגיבור הגדול שאתה רואה את שלום, והשני החלש בגוף, אבל זה החלש בגוף יש לו נפש חזקה. אבל השלום הזה, הנפש שלו חלשה, זה ימות לפני זה. אומר, עיקר האדם, זה לא הגוף, זה הנפש. אומר שנאמר, ורוח איש יכלכל מחלהו. מה מכלכל את המחלה? הנפש. בשביל זה תראו הרבה פעמים, יש חולים שלא רוצים לעזור לעצמם לחיות, הם מתים. ובדיכאון. הוא לא יחיה. אפילו שהוא מבחינה רפואית, הרופא אומר, שמה, זה סוס, זה אין בעיה, זה... הוא לא יחיה, הוא ימות. צער יכול לשפור אדם, אדם, יש הרבה פעמים שומעים בר מינן, מת משברון לב, מה זה מת משברון לב? פה, ביהוד, מי זוכר את
סבא שלי אמרו אליו, או איך קראו לו, מור יעקב, מה? יעקב, מה הוא היה? מור יעקב, היה לו בית כנסת צמוד לישיבה של הרב טורצ'ין. או אל יעקב, זוכרים אותו? הוא גיבור היה, משהו כמו 90. היה לוחץ לי את היד, הייתי בן 22, לוחץ לי את היד המרסק לי את העצמות. היה גיבור! מה זה? אתה לא, נותן לך את חיפה, מעיף אותך. כן, הררי. אתה זוכר אותו? זה אבא של גיסי. כן, הוא רבי יעקב הזה, אשתו נפטרה שבוע לפניו. הוא היה בריא כמו שור, מי שזוכר. שבוע אחרי זה מהצער הוא נפטר. כלום! סוס, אני אומר לכם, סוס. בן אדם אריה. כלום, טק, הלך. שברון, זה לא דבר טוב. איך מתעלים על זה, כבוד הרב, מה עושים? אם אנחנו היינו יודעים, הבאים מצרימה, לא באים מצרימה, הבאים, ביחד איתם נכנסה גם האותה, גם השכינה נכנסה איתם. אם אדם היה יודע שעימו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא מתגלל למשה רבנו בסנה. מה זה סנה? מה זה סנה? קוצים. משה רבנו רואה סנה בוער. מדוע לא יבער הסנה? אסור ענה והראה את המראה הגדול הזה? מדוע לא יבער הסנה? והיום השם מנבשל נעליך מעל רגליך. מה זה היה? שכינה. יש אש בקוצים, אבל לא נשרפת. זה אש רוחנית. פילי פלאות, הוא הולך לראות. שואלים חז"ל, לא היה לקדוש ברוך הוא איפה להתגלות, לשכינה להתגלות רק בקוצים, אי אפשר קצת בוגרוויליה, קצת שושנים, ועדים, גלדיולות, משהו, מה זה? זה המקום של התגלות שכינה? אומרים חז"ל, רצה הקדוש ברוך הוא להראות למשה רבנו, אתה מתאונן על צרת ישראל, אל תדאג, גם אני שם, עימו אנוכי בצרה, גם אני בתוך הקוצים. מה אתה חושב? שיהודי סובל לקדוש ברוך הוא טוב, עימו אנוכי בצרה. רבותיי, זה עם כל יהודי, זה לא רק עם כלל ישראל, זה בכלל ובפרט. תבינו על מה אני מדבר. אח שלי, אתה לא לבד, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. יהודי אף פעם לא נמצא לבד.